היי, שמי נדב דורון. בסרטון הקרוב אתם הולכים לראות מה אני עושה בקידום ממומן, מה העסק שלנו עושה בקידום ממומן ומה התועלת שאתם הולכים לקבל מזה במידה ואנו נדאג לקידום הממומן של העסק שלכם. אז ככה, בגדול, שמי נדב, אני מתעסק כבר המון שנים בקידום ממומן באינטרנט, בגוגל ולאחרונה גם בפייסבוק. אני מקים ומייסד של העסק נט מרקטינג, פתרונות שיווק באינטרנט, קידום ממומן בגוגל, זה עיקר העבודה שלנו. אנו יושבים בחולון, זה הטלפון שלנו, טלפון האישי שלי, אתם מוזמנים בכיף להרים טלפון אם יש לכם כל שאלה. מה עושה בגדול העסק שלנו? העסק שלנו דואג לקדם ולמנף את העסק שלכם באמצעות קידום ממומן בגוגל אדוורדס. מי שלא מכיר קידום ממומן בגוגל אדוורדס, זוהי פלטפורמה שגוגל מעמידה לנו על מנת שנוכל לקדם את העסק שלנו בעמוד הראשון של גוגל מהיום למחר. מדהים. שימו לב, מהיום למחר אתם יכולים להיות בעמוד הראשון של גוגל בתחום של העסק שלכם. זו הפלטפורמה הכי מדהימה שאי פעם קמה ונוצרה בפרסום ובשיווק כלשהו, במיוחד בגוגל. ובזכות גוגל אדוורדס, גוגל קיימים, כי זו הפלטפורמה שמכניסה להם את מרב ההכנסות של גוגל. אז ככה, מה המטרות שלנו? המטרות שלנו בתור עסק שמקדם עסקים אחרים היא מטרה אחת ברורה, להביא כמה שיותר לידים בכמה שפחות כסף. מה זה אומר? זה אומר שאנו לוקחים את הפלטפורמה גוגל אדוורדס, לוקחים את העסק שלכם במילות המפתח הרלוונטיות לעסק שלכם, כמובן מבצעים את כל המחקר ומקדמים את העסק שלכם צעד אחר צעד ומביאים אותו לעמוד הראשון מיידית וכמובן לתוצאות מיידיות שהולכות וגודלות עם הזמן. אראה לכם דוגמה לתוצאות שגרמנו ללקוח שלנו אשר המון שנים עבד עם חברות שמקדמות. כאשר הוא הגיע אלינו, שימו לב לתוצאות. אז הנה תוצאות של לקוח שלנו. שם הלקוח זה אלן קאר. אלן קאר מתעסקים בהפסקת עישון באמצעות סדנאות, כאשר הם עבדו, כמו שציינתי, הרבה שנים עם מקדמים שונים אלו ואחרים, כאשר הם התחילו לעבוד איתנו בחודש ינואר. שימו לב לתוצאות, הראיתי לכם תוצאות של 7-8 חודשים האחרונים, מחודש ספטמבר עד חודש אפריל. שימו לב לשינויים בכמות האמרות. כמות האמרות זה כמות הלידים שקיבלו אלן קאר כל חודש בחודשו. חודש אחד 52, קפיצה חדה ל-79, עלייה ל-90, פתאום צניחה ל-62. בחודש ינואר התחלנו לעבוד והתחלנו לעשות תהליך שכבר ראינו עליו תוצאות בחודש ינואר, כאשר קיבלנו 84 לידים, וחודש פברואר ואילך כבר הכל התייצב על אזור ה-100 לידים, 98, 103 לידים. אבל הדבר המשמעותי בזה זה שההוצאות שלהם רק קטנו. מה זה אומר? זה אומר שבחודש ינואר הם שילמו 7,600 שקל. בחודש ינואר הם שילמו 7,600 שקל. זה החודש שהתחלנו לעבוד וקיבלו 84 לידים. שימו לב מה קרה בחודש אפריל. הם שילמו 3,980 שקל וקיבלו 103 לידים. אתם שמים לב? העלויות ירדו כמעט בחצי. התווספו פה קרוב ל-30% של לידים. מדהים. בנוסף, שימו לב, בחודש דצמבר 104 שקלים לליד. בחודש אפריל 38 שקלים לליד. התוצאות רק השתפרו ורק השתפרו עם הזמן. ואלו בדיוק התוצאות שאנו נדאג לעשות גם אצלכם. אז אתם מוזמנים להיכנס לאתר שלנו, netmarketing.co.il. שימו לב, בנוסף לכל, אני אשלח אתכם ישירות להמלצה של אלן קאר. אלן קאר רשמו, פנינו לנט מרקטינג עם נדב, לאחר שבמשך 3 שנים גופים שונים ניהלו את קמפיין המודעות שלנו בגוגל. תוך זמן קצר של 3 חודשים, נדב הביא תוצאות יוצאות דופן, הבאות לידי ביטוי בעלייה במספר הפניות וירידה בעלויות הפרסום. נדב הוא איש מקצוע ראשון במעלה, אדיב חרוץ ובעל יוזמה, אני ממליץ עליו בחום. רמי רומנובסקי, מנהל שיווק רשת אלן קאר ישראל, הדרך הקלה להפסיק לעשן. חבר'ה, אלו התוצאות שאנו נדאג לבצע אצל כל לקוח שלכם. אתם מוזמנים בכיף
לפנות אלינו, או ישירות אליי לנייד בטלפון 054-720-5076, או ישירות למשרד שלנו בטלפון 03-60-30,000. זה הטלפון של המשרד, 03-60-30,000, אתם מוזמנים, נשמח לעזור לכם.